בתורה נאמר, ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. חמץ זה דבר שהוא החמיץ, שמעורב בו חמץ, והשאור זה בעצם השמרים שמטפיחים את הכל. זה לא שעורה, אלא שאור באלף. מהמילה לך מוכח שאסור לאדם לראות ולהתעסק עם חמץ בפסח רק אם הוא חמץ שלו. אפילו אם הוא לא רואה, עצם זה שהוא הבעלים בכל גבוליך, גם אם יש לו מניות בארצות הברית באיזה מפעל מסוים של חמץ, עובר איסור של בל יראה ובל יימצא חמץ בפסח, על פי שהוא לא אוכל. זו הסיבה שבעם ישראל מבערים את החמץ, שורפים ביום ערב פסח בבוקר, שורפים את החמץ בכל הבתים, מבערים החוצה ועושים את הביאור חמץ עם ברכה שמברכים בלילה שלפני, לפני הבדיקה, מברכים ולמחרת בבוקר שורפים. אבל מלבד זאת, ועל זה נתעכב יותר, נהוג למכור את החמץ לגוי. מה בעצם הרעיון שמסתתר מאחורי מכירת החמץ לגוי, ויש כאלה גם שרואים בזה אולי איזה הערמה על מי אתה עובד כאן בעצם. אבל לאמיתו של דבר, מכיוון שיש אנשים שיש להם הרבה חמץ בבית, או בעלי חנויות, בעלי מפעלים, שחבל להם לשרוף את כל החמץ הזה, מכיוון שאסור ליהודי שיהיה לו חמץ שלו, אבל אם יש חמץ של גוי, הבעלים הוא גוי, רק זה נמצא אצלי בבית בארון. כמובן צריך שזה יהיה ארון סגור, כדי שבטעות לא יבואו לאכול או להשתמש. טוב להדביק איזה סלוטאפ, ויהיה שם גם פתק, שיהיה כתוב עליו, חמץ מכור לגוי. כדי שבמהלך הפסח נדע שלא להשתמש בטעות בארון הזה. שיהיה סגור, אם יש מפתח אפילו לסגור במפתח, להצניע את המפתח, להחביא אותו באיזה מקום, או עם סלוטאפ, להדביק משהו, ששם יהיה מפורט, שזה חמץ שמכור לגוי, וכך בכל הפסח לא מתעסקים עם הפינה הזו. כי יש לנו דין של חמץ, של גוי, שנמצא אצלך בבית, אין איתו בעיה. התורה אומרת, לא יראה לך. שלך היא אתה רואה, כך לומדים חז"ל בתלמוד. אבל אם זה לא שלך, אתה מטייל בעיר העתיקה בירושלים ורואה חמץ של גויים, אין עם זה שום בעיה. חמץ שהוא שלך, יש איתו בעיה. אבל אם זה חמץ של גוי או אפילו של יהודי אחר, שאתה הולך ברחוב ורואה חמץ, אתה לא עובר בזה איסור, בראייה של החמץ. רק אסור לך להיות בפסח בעלים על חמץ מסוים. זו הסיבה ההלכתית שנהגו בכל תפוצות ישראל לפני הפסח, שכשם שאדם שיש לו מוצר מסוים יכול לקחת שליח, לתת לו הרשאה בכתב, אתה השליח שלי למכור את הרכב, אתה השליח שלי למכור את המוצר שיש לי. אז במקום שכל אחד מאיתנו יצטרך לחפש גוי ולמכור לו את החמץ שלו, מה עושים? הרבנות המקומית בכל עיר ועיר מנפיקה תפסים מיוחדים, תפסים של הרשאה, שבתפסים האלה כל אחד חותם, יש נוסח למעלה וכל אחד כותב את השם, כתובת וחותם חתימה, שאני מרשה לבית הדין שהם יהיו השליחים שלי, או הרבנות המקומית, הם השליחים שלי למכור את החמץ לגוי. ואז אותה רבנות באה בדברים עם גוי מסוים, שכמובן בודקים שהוא גוי ממש, ולא כמו שהיה פעם מקרה שהסבתא הייתה יהודייה, וחשבו שהנכד הוא גוי, אבל בפועל הסבתא יהודייה והבת יהודייה וגם הוא היה יהודי. רק הוא חשב שהוא גוי. אז בודקים שבאמת זה יהיה גוי אמיתי, ובערב פסח הגוי הזה מוזמן לבית הדין, אחרי שהוא לומד את כל ההלכות ומדריכים אותו מה בדיוק ההלכות היהודיות שאסור לנו להחזיק חמץ בפסח, ומסבירים לו שאנחנו עושים איתו מכירה שהיא תקפה לכל דבר. רק אומרים לו, אם לאחר הפסח אתה תרצה למכור לנו בחזרה, יכול להיות שאנחנו נקנה ממך בחזרה. עכשיו הוא יודע שכל השנים זה כך, שלאחר הפסח קונים ממנו בחזרה, אבל בפסח צריך שהחמץ יהיה שלו. ואז יושבים איתו בבית הדין בערב פסח בבוקר, לפני שמגיע הזמן האיסור, יש זמן שאסור ליהנות מהחמץ, לפני הזמן הזה, יושבים איתו, זה משהו כמו בסביבות 10 בבוקר, יושבים איתו בבית הדין, ברבנות המקומית, וחותמים איתו על מסמך ועושים איתו את כל הקניינים, הוא משלם מקדמה של כמה עשרות אלפי שקלים, כי בעצם לא יודעים כמה יעלה כל החמץ שיש כאן, הוא מקבל ארגזים ארגזים של תפסים, שבכל התפסים האלה יש המון שמות של יהודים שרוצים למכור, מינו את בית הדין, שהוא השליח שלנו למכור את החמץ לגוי. אבל מי יכול לדעת כמה יש שם? לפעמים שורה אחת זה מפעל ששווה מיליונים. בחוזה שעושים איתו, בהסכם הגדול, לא במה שאנשים חותמים. כל אחד שחותם, חותם שהוא מרשה לבית הדין למכור את החמץ לגוי, אתם המורשים מטעמי, שליחים שלי. אבל יש מסמך ארוך ומפורט יותר, שבית הדין עושה את זה מול הגוי. באותו מסמך כתוב, שאומנם אנחנו לא יודעים מה הכמות של הסחורה הנמכרת לגוי, אבל מקובל על שני הצדדים
שיבואו שמאים, שהם יעברו בית בית, יעברו מפעל מפעל, חנות חנות, ויבדקו את החמץ שיש שם, ייתנו עומדן של מחירים, ושני הצדדים חותמים שמה שיחליט השמאי זה מה שמקובל עליהם, לגבי העלויות. כי אם יש חצי חבילת יטריות, הרי היא שווה פחות מחבילת יטריות שלמה. עצם זה שזה פתוח, אז ודאי שזה מוזיל יותר, חוץ מה שהכמות חסרה. אז סומכים על השמאי, שהוא יעשה את העבודה, ומה שהוא יאמר מקובל על כולנו. וחותמים על זה. לאחר הפסח, הגוי בא לבית הדין. אם הוא יאמר, אני רוצה עכשיו להמשיך את הקניין, אני אשלם לכם על הכל, אומרים לו, אין בעיה, באמת מה אכפת לנו, אני אמכור לו את כל החמץ. אז באמת התהליך יימשך. זאת אומרת, אין כאן איזה רמאות או שעובדים על מישהו. אם באמת הוא יבוא ויגיד, אני רוצה לקנות כמו ש... או שאם אנחנו נתעקש ונאמר לו, אתה חייב לעמוד בהסכם, עושים שם הסכם שהוא תקף גם מבחינה הלכתית וגם חוקית, על פי החוקים של המדינה. הכל הסכם גמור, מחירה גמורה. אבל בדרך כלל אחר הפסח, הוא בא ואומר, אני רוצה למכור לכם בחזרה. לא שהוא אומר, אני מתחרט על הקניין. לא מבטלים את הקניין למפרע. כי אם נבטל את הקניין למפרע, יוצא שבפסח, החמץ היה שלנו, אנחנו לא רוצים שיהיה שלנו, חמץ היה שלך. מכרנו לך, כמו שאדם מוכר רכב לחבר שלו לחודש, רק החוצה לקנות חזרה. אז אין בעיה, חודש זה היה שלו, עכשיו אני קונה חזרה, באותו חודש זה היה שלו לכל דבר. כך בפסח, החמץ היה שלו לכל דבר, לאחר הפסח אנחנו קונים ממנו בחזרה. ממילא, לאחר שקונים ממנו, כבר לא צריך את כל השמיים, וכל, כי הכל היה בהסכם, שכשזה יתקדם הלאה, וזה יבוא לידי ביצוע, שהוא הולך לגבות את החמץ, אז יבוא שמי. אבל כאן עוד לפני הגבייה הוא רוצה למכור חזרה, אז אנחנו קונים ממנו בחזרה את הכל. אם החמץ שלו, איך אם כן במוצאי פסח, מותר לנו לאחר ההבדלה מיד לפתוח את הארון של החמץ וכבר לאכול חמץ. הרי אמנם אין פה איסור של בל יראה ובל ימצא, פסח נגמר, אבל יש כאן חמץ שהוא לא שלנו, שייך לגוי, עוד לא קנינו ממנו בחזרה. התשובה היא שגם את זה מכסים שיהיה כיסוי חוקי והלכתי בהסכם שעושים איתו. יש סעיף שכותבים שם, שאם המוכרים ירצו להשתמש בסחורה שנמכרה לרוכש, תהיה זכות למוכרים להשתמש בסחורה הזו, ואחר כך לנקות, כשיגיע הזמן של התשלום, אנחנו נוריד לו מהתשלום את מה שהשתמשנו בינתיים. אז כך שבמוצאי פסח, כשאוכלים במימונה ועושים כל מיני מאכלים של חמץ מהארונות שהיו בפסח, מה שנמכר לגוי, זה בעצם חמץ שיש לנו רשות מהגוי להשתמש בו, לכן מותר. מה שכן צריך מאוד להיזהר במוצאי פסח, יש כאלה שמתחילים להכין את ההכנות למימונה וכדומה, עוד בצהריים של פסח. וזה איסור גמור, להוציא קמח ולהתחיל להטפיח ולהכין, זה חמץ גמור בפסח. לכן צריך להמתין עד לאחר ההבדלה, ואז אפשר לפתוח את הארון של החמץ, להוציא קמח, להוציא מצרכים, מה שרוצים, ולהכין את המימונה. גם צריך להיזהר, יש כאלה שבמוצאי פסח, מוצאי פסח הכוונה לאחר השבעה ימים, כן? בלילה של המימונה, כשנגמרו ימי הפסח, מרוב שלהוטים לאכול חמץ, שבעה ימים אכלו מצות, יוצאים מיד לחנויות וקונים פיתות. ולא שמים לב שהפיתות האלה מתי נאפו, אלה פיתות שנאפו בפסח עצמו. בשביעי של פסח, במאפיות, רוצים, יש כאלה שאין להם מספיק קירת שמיים, רוצים למכור, הכסף מעבר אותם, ואז בפסח עצמו הם כבר מכינים את הבצק, מטפיחים והולכים למכור. כל חמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה. אם לא מכרו אותו לגוי, וכאן הרבדה, אם לקחו את זה בפסח והתחילו להשתמש, זה חמץ גמור שעבר עליו הפסח שאסור בהנאה. לכן גם לאחר הפסח צריך לבדוק בחנויות שהולכים לקנות מהם את החמץ, הולכים לקנות ופלים, עוגיות וכדומה, לראות שיש בחנות או בסופר אישור של מכירת חמץ. כי כל אלה שמוכרים את החמץ לפני הפסח, חנויות ומקולות וסופרמרקטים, מקבלים טופס מיוחד מהרבנות, שבטופס הזה מאשרים שהם מכרו את החמץ בפסח. ולאחר הפסח תולים את זה, אז אפשר לשאול את המוכר איפה יש לך אישור מכירת חמץ, כדי שחלילה לא ניקשל באיסור של חמץ שעבר עליו הפסח. במוצאי פסח עצמו, או שיכינו מאפה מהבית, לאחר ההבדלה יפתחו את הארונות ויוציאו קמח ויכינו מאפה מהבית, ממה שמכרו לגוי, את אותו קמח וחמץ שיש להם מלפני פסח, או שיתאפקו. אפשר להתאפק עד למחרת בבוקר ולא לאכול עדיין פיתות, כדי לא להיקשל באיסור הזה של חמץ שעבר עליו הפסח. אבל בסך הכל צריך לדעת שכל העניין הזה של מכירת חמץ הוא מכירה גמורה, מכירה שהתקפה על פי ההלכה, דבר שהוא בסדר גמור, וכל אדם יכול לפני פסח לברר, יש היום גם אפשרות באינטרנט,
לעשות מכירת חמץ עם הרשאה, שאתה נותן הרשאה לאותם שמתעסקים בדבר, שימכרו את החמץ לגוי, כדי שהאדם לא יעבור על בל יראה ובל ימצא.